היום, בעשור האחרון, הטכנולוגיה של רכב חשמלי לגמרי היא כבר טכנולוגיה מסחרית. כלומר, כבר מייצרים רכבים במחירים שאנשים מסוגלים לקנות אחרי הרבה שנים של ניסיונות וכיוצא בזה, ונראה שהעולם מאמץ את הרכבים החשמליים בשמחה רבה, גם אנשים אוהבים מאוד לנהוג בהם, זו חוויה מדהימה, לא שומעים מנוע בכלל, הכוח הוא כוח הרבה יותר חזק בטרנספורמציה שלו, והביצועים יותר חזקים, לא מזהמים, אם כל העולם ייסע ברכבים נקיים, ופליטת ה-CO2 תרד, הטבע אמור להירגע, או שהוא לא יירגע, הוא ימצא אפיק אחר ללחוץ עלינו. עדיין שזה לא, איך טבע יירגע אם הוא כולו עובד בפנים במנוע של אהבה? ואתה רוצה להשתמש בו במנוע של שנאה, אז איך יכול להיות שהוא יירגע? ההפך, כמה שאתה תתקדם עם כל הטריקים שלך לבנות עוד מנוע אחר ועוד משהו, זה הכל יהיה לרעתך. המנוע של השנאה, מה זה אומר מנוע של שנאה? למה מימן נקי שיניע רכבים זה מנוע של שנאה? כי אתה מזלזל במה שאתה יכול לעשות, ועוסק במה שנוח לך. אדם עסוק בלייצר תחבורה נקייה. כן. נניח שהוא יצליח, בלי לגרום נזקי לוואי, נניח שתהיה טכנולוגיה נקייה לייצור ושימוש. יש בזה משהו מן התיקון, או שזה עוד אחד כמו המתקני עולם למיניהם שלא ישנה? תיקון יכול להיות רק ביחסי בני אדם, אדוני. איך אתה שואל אותי על תיקון? תיקון יכול להיות רק לקראת ואהבת לרעך כמוך, חיבור בין בני אדם. כל היתר הדברים זה לא לתיקון, אלא לקלקול שאנחנו ממהם נדע שאנחנו בהחלט חייבים לתקן את עצמנו ביחס אהבה איש לרעהו.